שלום, כאן קובי עזרא, מומחה לרפואה נטורופתית, והיום אספר לכם על פרי הרימון ומהם השפעותיו על בריאותנו, על מערכת הלב וכלי הדם, על המפרקים, על המוח והזיכרון, והאם לרימונים ישנם חסרונות וקונטראינדיקציות עם תרופות, כפי שציינתי כאן. כל זאת מיד לאחר הפתיח הקצר, וכמובן שאם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי שאלות כאן בתגובות למטה, ובשמחה אשיב לכם, ואם אתם משוחרי הכושר והבריאות, אז יירשמו לערוץ כדי להישאר מעודכנים. אכילת הרימון בראש השנה היא מסורת עתיקה ביהדות. הרימון הוא אחד משבעת המינים המסמל בעבור רבים שפע ופיריון. אך האם ידעתם שלאכילת רימונים ישנם גם סגולות בריאותיות רבות? מיץ רימונים למעשה מכיל יותר מ-100 פיטוכימיקלים שונים. פרי הרימון משמש כבר כאלפי שנים כתרופה ברפואה העממית. מיץ רימונים נחקר על יתרונותיו הבריאותיים כעשוי לסייע ולעזור במניעת סרטן, בעיקר סרטן הפרוסטטה, מערכת החיסון, תפקוד ותמיכה במערכת החיסון, פוריות ועוד. ולהלן מספר יתרונות פוטנציאליים של מיץ רימון ושל גרגירי הרימון, המקבלים את הגוון האדום שלהם מהפוליפנולים, שהם כימיקלים בעלי פעילות נוגדות חמצון מאוד מאוד חזקות. אחרי הכל, המאפיין הבולט ביותר של הרימון היא פעילותו הנוגדת חמצון החזקה. חומרים נוגדי חמצון רבי עוצמה הגרועים פוליפנולים ובעיקר הטנינים והפלבונואידים, לרבות האנטוציאנינים, מעניקים לגרגירי הרימון את צבעם האדום. קבוצת הפוליפנולים שברימון ובמיוחד הפוניקלגין, הייחודי לרימון, למעשה הרכב הנ"ל אחראי על למעלה מ-50% מהשפעותיו של הרימון הנוגדות חמצון. מיץ רימוני מכיל רמות גבוהות יותר של נוגדי חמצון בהשוואה למיצי פירות אחרים. הוא גם מכיל פי 3 יותר נוגדי חמצון מיין אדום ותה ירוק. נוגדי החמצון שבמיץ הרימון יכולים לסייע בצמצום רמות הרדיקלים החופשיים, בהגנה על התאים מפני נזק והפחתת מצבי דלקת. מיץ רימונים עשוי לעזור לעצור את צמיחת תאי סרטן ההרמונית, אך למרות זאת מדובר במחקרים ראשוניים. האומנם לא נערכו מחקרים ארוכי טווח בבני אדם שמוכיחים שמיץ רימונים מונע סרטן או מפחית את הסיכון לסרטן, אך הוספתו לתזונה בהחלט לא יכולה לפגוע לבריאות הכללית, כמובן בצורה מתונה. האנטי-אוקסידנטים שבמיץ הרימון וריכוזם הגבוה עוצרים את התקדמות מחלת האלצהיימר ומגנים על הזיכרון לטווח ארוך יותר. כך לפחות נמצא בחיות מעבדה, שהרימון מעכב את התקדמות מחלת האלצהיימר. מיץ רימונים עשוי להפחית דלקת במעיים ולשפר את העיכול, דבר שעשוי להועיל לאנשים שסובלים ממחלות קרון וקוליטיס אולצרוזה, אוקיי, קוליטיס קיבית ומחלות מעיים דלקתיות אחרות. יש לציין שרוב הרופאים המומחים בתחום ממליצים להימנע מצריכה מוגברת בשלב האקוטי של המחלה, כלומר כשבן אדם בקרון או בקוליטיס אולצרוזה, במצב האקוטי של המחלה שיש הרבה שלשולים והרבה יציאות ובלגנים, לא מומלץ להרבות במיץ רימונים כמובן, אלא במצב של הרמיסיה, של ההפוגה. למעשה מיץ רימונים הוא נוגד דלקת רב עוצמה, וזאת בגלל ריכוז הגבוה של נוגדי החמצון. כך יכול לעזור להפחית מצבי דלקת בכל הגוף ולצמצם סטרס ונזק חמצוני. הפלבונואידים שבמיץ הרימונים עשויים לסייע בחסימת הדלקת התורמת להתפתחות או להחרפת הדלקת מפרקים, דלקת מפרקים ניוונית ונזק לסחוס. המיץ נחקר כעת בהשפעותיו האפשריות על אוסטואטריטיס, על דלקת מפרקים שגרונית וסוגים אחרים של דלקות מפרקים. מיץ רימונים נמצא בתור המיץ הבריא ביותר ללב. נראה שהוא מגן על הלב ועל העורקים. מחקרים קטנים הראו שהמיץ משפר את זרימת הדם ושומר על עורקים גמישים ומעט את היווצרות הפלק המצטברת בעורקים, וכך גורמת לטרשת עורקים. מיץ רימונים עשוי להגן מפני התקפי לב ואירועים מוחיים, וזאת בעיקר עקב ויסות והפחתה בלחץ הדם, הפחתת חמצון ה-LDL קולסטרול, ה-Low Density Lipoprotein, וכשהוא מחומצן ה-LDL הוא שוקע בצורה מוגברת בעורקים. כמו גם צמצום הפעילות של הרדיקלים החופשיים, שגם כן היא מסייעת לתגובות דלקתיות, הרי הכל בטרשת עורקים, אם בוא נגיד אם זה חתך של העורק, אוקיי? אז הטרשת היא בעצם נוצרת, העורקים מורכבים משלוש שכבות, השכבה הפנימית נקראת האנדוטל, והאנדוטל עצמה שם נוטה להצטבר הקולסטרול, וכשיש תגובה דלקתית או עודף רדיקלים חופשיים, יש תגובה דלקתית מוגברת, ונמצא שכאן בעורק יש
חסימה לא רק מקולסטרול ומשקעים של סידן, אלא גם מצאו שם מקרופגים, תאים בלעניים, כלומר יש שם מעורבות דלקתית גם בעורק עצמו. אך יש לציין גם כי רימון עשוי להגיב בצורה שלילית עם השימוש בתרופות ללחץ דם גבוה, ותרופות לקולסטרול גבוה כמו הסטטינים. ולכן יש לדבר עם הרופא המטפל לפני שאתם רצים לצרוך מיץ רימונים בצורה מופרזת או ליטול תוספים של תמצית רימונים. שתיית מיץ רימונים מדי יום עשויה לסייע בהפחתת לחץ הדם הסיסטולי. למעשה, סקירה מקיפה של ניסויים מבוקרים קבעה שמיץ רימונים אכן עקב כך גם יכול לסייע לבריאות לב אידיאלית. למיץ רימונים ישנן השפעות על מערכת החיסון במניעת זיהומים נגיפיים וחיידקיים, ויש לומר גם שמרבית נוגדי החמצון שברימון מצויים באזור הקליפה, ולכן עדיף, ולרוב עדיף, כמובן לא תמיד, לסחוט את מיץ הרימון במקום לאכול רק את הגרגירים. וזאת משום שבסחיטה, בתהליך הסחיטה של מיץ הרימון, משתחררים אותם רכיבים מהקליפה. בזמן הסחיטה למעשה 70% מנוגדי החמצון משתחררים מהקליפה, וניתן ליהנות מריכוזים גבוהים הרבה יותר שלהם, שנמצאים בקליפה, אותם נוגדי חמצון. אז נשאלת השאלה, אם כל כך הרבה טוב, האם יש גם רע בדבר? האם למיץ רימונים ישנם גם חסרונות? אוקיי? אז דיברנו על היתרונות הבריאותיים, נדבר כמה מילים על החסרונות וקונטראינדיקציות, אם יש לרימון עם תרופות וכו'. אז התשובה היא בהחלט כן. במיץ רימונים ישנו ריכוז גבוה של חומצה אוקסלית, ולכן אנשים שסובלים באבנים בכליות ובדרכי השתן, המורכבים, אותם שאותם אבנים מורכבים מקלציום אוקסלט, צריכים להמעיט בצריכתו של מיץ הרימונים. בנוסף, למיץ רימונים עשויות להיות קונטראינדיקציות בשימוש עם תרופות, למשל תרופות ללחץ דם גבוה, או כמו תרופות ACE inhibitor מעקבות ACE, או קומדין שמונע קרישי דם, וואפרין מה שנקרא, תרופות להורדת קולסטרול, כגון תרופות ממשפחת הסטטינים, וזאת בדומה לאשכוליות שמעקבות את הציטוכרום P450 במעי, וכך בעצם משפיעות על הגוף לסלק את הסטטינים, לדוגמה. בנוסף, למיץ רימונים ישנו ריכוז גבוה מאוד של פחממות, בצורת סוכרים כמובן, למעשה כ-19%, אוקיי? שזה ריכוז גבוה. לכן, יש להתחשב באנשים סוכרתיים, או בכאלה שסובלים מסינדרום X, או כאלה שסובלים מעודף משקל, אוקיי? בעיקר משקל אבדומינלי, השמנת תפוח, מה שנקרא, בהם צריכים להיזהר יותר. כמו גם אנשים שסובלים מעצירויות כרוניות, או מבעיות במערכת העיכול, או כמו דלקת או חסימת מעיים, צריכים להיזהר משתייה מרובה של מיץ רימונים. היות והרימון יש לו נטייה ליצור מצב של עצירות הרבה פעמים, לפחות חלק מהאנשים טוענים. אז דיברנו את כל ההטבות והחסרונות של מיץ הרימון. אז נשאלת השאלה, מה הם הערכים התזונתיים של מיץ הרימון? אז כמו שציינתי כאן, פר 100 גרם יש לו 83 קלוריות, 1.5 גרם שומן, אוקיי? גרם חלבון, 4 גרם סיבים תזונתיים, שבעצם זה כמות יפה של סיבים גם כן שיש כאן. בנוסף, מבחינת מיקרונוטריאנטים, יש בו ויטמיני B, את כל המשפחה למעט ה-B12, בקירוב של מיליגרם, פחות ממיליגרם בקירוב של כל הויטמינים האלה, בסך הכל, כן? ויטמין C כ-11 מיליגרם, ויטמין E 0.6 מיליגרם, ויטמין K 16 מיקרוגרם, מגנזיום 12 מיליגרם, אשלגן 235 מיליגרם, שזה כמות יפה סך הכל, אמנם מגנזיום ויתר יש גם ברזל, אבל כמות מאוד מאוד נמוכה, למרות שברפואה העממית נהגו לומר שהרימון מחזק דם, משפר את הדם או את יצירת הדם, למנוע אנמיה, אך הריכוז הברזל בתוך הרימון הוא נמוך באופן יחסי. ולסיכום ניתן לומר שהרימון הוא עשיר מאוד בנוגדי חמצון פעילים ועוצמתיים, ולכן יעיל גם לשמור על בריאות הלב וכלי הדם. הוא מסייע להפחית מצבים של דלקות פרקים, מסייע בביסות לחץ הדם, משפר לביידו ופוריות, תורם לשיפור בתפקוד הקוגנטיבי, ובעל תכונות אנטיווירליות ואנטיבקטריאליות. וכמובן, אם אהבתם את הקליפ, שתפו אותו עם החברים.